צרפת. כבר בדרך אנחנו מתבשמים מניחוחותיה, המקים בנו בעוצמה. השדות בירוק עד, הפריחה בצהוב עז. צרפת. הנוף, הארכיטקטורה, התרבות, האוכל, היין. וגולת הכותרת הפרטית שלנו, השטו, הטירה. זה הבית שלנו לשבוע ימים. שבוע ימים של שכרון חושים בנוסח צרפת. גסטרונומיה, היסטוריה, ארכיטקטורה, אוכל כבר אמרנו. חוויה חד פעמית בניצוחו של השף שלום שטרית. השטו מהמאה ה-19, הטירה הזאת אופיינית לאזור פריגור, והיא חולשת על אחוזה אדירה על גדות הנחל. חזותה אפופת ההוד של הטירה מסתירה חדרים נוחים ומאובזרים, כיאה למלון מודרני מפואר בין ימינו. במרכז הטירה המטבח, חדר אוכל והסלון המפואר. כל יום מסלול חדש שנבחר בקפידה להכרת אזור הדורדוין, פריגור, חבל מקסים במרכז צרפת, שייחודו בנופיו ובהיסטוריה רוויית הדרמות והתהפוכות. טירות מדהימות, נופים עוצרי נשימה של מים ומרחבים ירוקים, המערות מתקופת האדם הקדמון, דרך המאה ה-18 על כל תחכיה ועד ימינו. טיילנו במערות האדם הקדמון, ביניהם אתר המשחזר את אורח חייו של האדם הקדמון. טירת קסטלנור, רוקמדור, מערת פדריאק, מערת הנטיפים פרומיזק, וכמובן השווקים המדהימים בעיירות הקטנטנות והצירויות שהעין והפה לא שבעים ממנה. במהלך הטיולים זכינו לטעום מסלסלה של מעדני פריגור או מפיקניק מושקע על שפת הנהר. ובערב, כל ערב, חגיגה קולינרית בניצוח השף שלום שטרית, שכוללת אוכל צרפתי ייחודי שהכינו כל בשלני הקבוצה בניצוחו של שלום. מהכלל היה הערב בו ביקרנו במסעדה של השף הכוכב העולה ז'אן מרק. תראו את המנות האלה. חגיגה של בישולים ותבשילים Made in France, בעבודה עברית.
האיכות של כל הדברים והשליטה על כל העסק, זה בדיוק ההבדל בין טבח מבשל לשף. שלום, אתה גדול.